מה נשמע? אני כבר הלכתי לישון, ואז קאבי ואמרתי, נו, את רק שליח העם, את הצינור המחבר, את חייבת להעביר את זה הלאה. שני דברים שאני לא מבינה איך לא המצאנו עדיין. אני אמקד את זה לפן הכבישי, אוקיי? לא הכבישי. אחד, צופר עם פיצ'רים. מה זה ביפ? מה זה הקטנת ראש הזאת? אני אמורה להבין למה יוסי מאחורי התכוון כשהוא צפר לי. יוסי, אתה יודע כמה טעויות אני עושה בכביש, לאיזה מן אתה מתייחס? דמיינו לכם עכשיו, במקום ביפ, זוזי להאמין. זהו, בוא נגיד שאתם נכנסים לחניון ואתם ממהרים, אתם רואים רכב, אתם לא בטוחים, הוא יוצא, הוא נכנס, אז אתם מסמנים לו, מנסים לתפוס תשומת הלב שלו, עושה לכם טובה שהוא עונה לכם. אני רציתי אינטראקציה חברתית, אני רציתי להחנות את הרכב. דמיינו לכם במקום ביפ, אתה יוצא, ביפ, לא. זהו, חסכוני, יעיל, אנטי חברתי, כל מה שביקשנו. וזה מוביל אותי לנושא השני. למה למשאיות יש צופר של מנו ספנות? מישהו יכול להסביר לי מה הדרש מאחורי זה? למה לא כינסלנו את זה עדיין? גם ככה זה כלי מאיים, אין צורך. אין, אנחנו מאוימים. ויכול להיות שחזי שיושב לו שם במרומי המשאית הוא אדם חביב. אני לא יודעת את זה, חזי, שאתה צועק עליי ככה עם הצופר הזה. דמיינו במקום הצפירה הזאת, את הקול של בראנו דגני. זה כבר ידידותי, אתה כבר נעים לך. אתם מבינים מה אני אומרת? אני רק הנחתי את זה פה. מפה זה של כולנו כבר.